Αλλά αυτά μάσα μου. Τώρα μια καλή ματχηρή. Γιάλα μπω κόσμικ. Είμαι η μπιχαλαγή αλλά σέντε. Άλλο, άλλο. Αλλά זה כבר לא יהיה day one bylef. הם מתחילים? כן. טוב, אז נראה שהם מתחילים. עוז בא לפה עכשיו, כנראה אולי קצת בהיי, הוא פאקינג ניצח את יאגה. הוא משחק יאגה... עם הטאג של צ'יקי, אני לא יודע אם הוא יודע את זה או שיש להם את אותו קונטרול, אבל... לא. אני מקווה שהוא... שהוא אם לא, זה כבר נראה לי מאוחר מדי. כן. אבל נראה שהוא מסתדר דווקא. כן, הוא גם ממש יצר לעצמו טאג, ראיתי אותו יוצר את הטאג שוטגן. כן. בסדר, בסדר. שיתחילו מההתחלה. טוב, מתי הג'נטלמן מסכים... מה לעשות. כן. זה... בשביל זה עושים בטן צ'ק. כן, אני חושב שזה שגם עוד כבר... הוא ממש לא שם לב, הוא כבר היה ממש מתוך זה, כאילו. אני יודע שה... נראה לי שהקונטרול סקים של עוז הוא פשוט... רגיל? רגיל יכול להיות. כן, אז אם של צ'יקי הוא דומה אבל שונה בכפתור אחד... כן, הוא... הוא פשוט לא שים לב עד... במיוחד אם זה איזה גראב או משהו כזה שאתה לא משתמש בו כל כך הרבה. יש לך גם עוד הסרות, כן. הוא לא החליף את זה עוד פעם. עוז, תחליף את השם! זה ה... הוא מפחד מהקרפט יושי. הוא רק רוצה to get it over with. בינתיים הוא רק סורב את הזמן. כן. ידוע שכשמתי משחק עם הסקין המזוויע הזה, המכוער בגעיל הזה, הוא איכשהו משחק הרבה יותר טוב. כשהוא משחק עם הסקין היפהפה הסגול, הוא מפסיד קבוע. אמרתי לו שהוא לא מוכן עדיין. הוא צריך להגיע למקום ראשון בפי-אר, ואז הוא יכול לשחק עם הסקין הסגול. נראה לי שיש משהו באור הירוק הזרחני הזה שעושה ליריב איזה משהו בעיניים, אתה יודע, פתאום זה כזה מטעטע אותו והוא לא רואה אותו, ושם זה עובד. או, הנה עכשיו הוא עשה השוטגן. תוך כדי משחק זה לא כזה נורא, אבל בוויקטורי סקרין... נורא. זה גם מספיק בעיר, כאילו. חולני. צריך להעביר עליו איזה מסריק. טוב, הפעם הוא עם הטאג הנכון. כן. בוא נראה מה... בהצלחה. וואו, 21 אחוז. וואט דה פאק. 42. מה זה כל האחוזים המטורפים האלה? מה? אוקיי, סבבה. אני לא הייתי בטוח אם נכנסנו לעוד בטן צ'ק. כן. קטנופיק צריך להתעורר. וואו. אני לא יודע כמה הוא שתה, ידוע שבלבל אפ... כן, מתי אוהב לשתות. כן, הוא גם אוהב, יש אנשים פה שמשחררים אותו. היה כאן מש די טוב שלו, אז אני חייב להגיד, אוקיי, הוא היה מודע לספייק, כיבד את זה, הלך על הירדוץ'. העניין עם הביצה... אומייגאד, עוז, אתה מטורלל! זה נראה לי קטע של רידלי, זה פשוט האף סמש הזה כל כך טוב, ש... נייס, גם נר מהלג' זה אחלה אופציה בשביל רידלי. עכשיו, מה האופציות שקטנופיק ישתמש בהן כדי לחזור? אני מניח שהוא יחפש פה איזשהו ג'אגל, כאילו רידלי קבוצה ממש גדולה ויכול לחטוף המון. ג'בלוק? כן. אבל השני לא יצא. לא לפספס את הטקים נגד קטנופיק. מול קטנופיק אסור לפספס את הטקים. דווקא עוז כן תפס את הטק הראשון, הטק השני... הוא לא ציפה לזווית בטק השני. אולי הוא מוכן לעוד אחד. זה פשוט... כל המובס של יושי שולחים אותך בזווית כל כך מזוויעה. ואם אתה מפספס את הטק, קטנופיק כאילו... עוד אחד! הסיכוי שהוא יפספס שם את הלוק הוא אופסי. שמע, עוז לא מפסיק לפגוע את האפלושים האלה. כן. או! קיבל. שמע, עוז, אתה יודע, תופס מרחק, הוא לא ממהר להיכנס, הוא יודע שיש לו יותר אחוזים. אומייגאד, איזה יותר אחוזים, אבל אתה דופק! היה פה איזה ארבע אפרים עכשיו. שהשתיקו את כל מה שאמרתי, סתרו את זה לגמרי. הופה. גם קטנופיק שחקן ש... איכשהו משחק הרבה יותר טוב כשהוא last stock 150%. תקשיב, אני חושב שלמטי היה פה את הריד על האר דודג' והוא בא להוציא אפ סמש וזה לא יצא, אתה לא אוהב איכשהו אפטיל והוא קצת כעס, שמעתי קצת כועס עכשיו. לא צריך לכעוס. עוד צריך לראות. ריד אחד טוב והוא מסיים את המשחק הזה. וואו, הוא התכופף שם מתחת לאח. מה, פרד עושה הרבה דמות. כן, הוא מטורף. וואו, וואו. או, יצא בדיוק בזמן. יצא, אוקיי.
ופתאום המשחק שווה. אחרי הסטוק המוקדם ממש שעוז הצליח להשיג פה. המשחק שווה, אבל עוז באיזושהי הובלה מנטלית, בזה שאתה יודע, הוא הגיע מאפסט, והוא פה מביא למטי פייט. עוז די קובע את הקצב. כן. זה נראה שזה בינתיים הולך טוב, אבל מטי קצת לומד את זה. וואו, אין פניש על הסיידבי שיש לו מלא מלא לאג. כן. טוב מאוד. עכשיו נעשה דאונר? הוא חיכה יפה, אפלר טוב. כן, יש... צריך לעשות קצת מיקסאפ כאילו בביצה של כמה מש אתה עושה, כי ככה ליושי קשה לתזמן את הפוך. או וואו, אין, הבקר הזה... אתה מחבד את הבקר הזה, הוא לא נגמר, הוא לא נגמר. אתה חייב להחזיק עוד שנייה שלמה אחרי שאתה חושב שצריך להפסיק. או מיי גאד! או וואו, איזה פליי! הייתי בטוח שהוא ילך על הפר, אבל זה היה כל כך יותר טוב. איזה בייטס! אני חייב להגיד שבחיים לא ראיתי אותו עושה את זה. מדהים, זה חדש לגמרי. ואני משחק נגדו כל שבוע. גם נראה לי שהוא בא כבר לשמוע ריפליי, מה עוד... עשה לו מהר בי בי בי. תראה, תראה. ריפליי, ריפליי? לא, לא, לא. תשמע, זה היה... זה היה מטורף. ב-150% אין שום סיכוי שהוא היה יוצא משם. זה היה סטייל רצח. זה 100% זה גם אופטימלי, כי הלשון שלו היא סוג של... דיסג'וינט. דיסג'וינט, כן, אז... אז הוא לא ייפגע על ידי ה... כן, זה הבולטר סייף מהסר. לא, אני לא מאמין לו. אני לא מאמין לו שהוא לוקח את ליטל מק נגד יושי. ולאן הם הולכים? תשמע, גם יושי הוא... כאילו... אוקיי, אז הם הולכים ל-FD ואז עוז אומר עצמו, אוקיי, אני אלך מק. לא, FD זה טוב למק. כי זה FD, נכון, אני אומר, כי זה FD. אבל זה יושי, ויושי... יושי אפרו בלון, אחי. והשמיים הם לא חברים של מק. וגם כל האריאלס של יושי הם כל כך סייף, יהיה לו קשה לעשות את הבייט אנד פאניש. אני לא רואה את זה עובד בכלל. אבל בוא נראה, אבל דווקא אגיד לי, היה נראה ממש טוב, אתה יודע, זה היה משחק די קרוב. כן, זה לא... בהתחלה עוד הוביל בטירוף? אוקיי. אבל אבא סמכת שני, יש פה כאן עניין של מאצ'אפ פמיליארטי. מה כתוב שם, אגב? תשמע, יש המון המון דברים שאתה בטוח שאתה יכול לעשות להם פאניש למק, ואתה לא יכול. כן, המון מהרוב שלו סייף. לא לסמשם אפילו, לא לטילטים, כאילו זה קשה. הנה, אתה רואה, זה קשה, זה קשה. הכל סייף און שילד. ועכשיו הקיו פאנץ' הזה הולך לקחת ספוק עליה? הוא לא יוצא עכשיו. פרי טוב. קצת פלקסינג על קטנופיק, אבל נגמר לו עכשיו הקיו. הופה. ריקאברי טוב של עוז. יבלה! מה? יבלה. הוא מטורלל. כן, תשמע. הוא מטורלל. טוב, איזה אפי, אנטי אב. יופי של מק נראה בינתיים. אוקיי, הוא מת, הוא לא חזר מזה. הוא יכול לחזור מזה, עם הסייד בלהבי בדיוק. אני הייתי בטוח שקטנופיק יפוס לו עם האדג'גארד. הג'אב הזה יהיה עד פאניש. חברים, מה שנראה לכם שאתם יכולים לעשות פאניש למק, התשובה היא לא. בכל האופציה הכי מהירה שלכם. אני חושב שהוא טען את זה קצת. לא בטוח. וואו, איזה קאונטר! הוא יצא בזה קאונטר! ועכשיו יש לו את הקאו פאנץ'. קאו פאנץ'! קטנופיק חייב להיפטר מזה, נכון. או, נייס. אבל ג'אב... ג'אב 1 ל... 2-1? מה? אוריס ושמש ישחקו בסטרים או שישחקו אוף סטרים? שיהיו בסטרים. טוב. טוב, אבל המשחק הזה חזר לידיים של קטנופיק. כן, אבל עכשיו הבקר הזה הביא לעוד בו את ה... אומייגאד, למה לא הולך על הקיו פאנץ' עם הראות הריד הזה? כי הארמור. הוא משתמש בארמור כדי לנצח את הנר. כן, אומייגאד. גוואקמולי. אין ארמור על הקיו פאנץ'? אני לא בטוח, לא נראה לי. אוקיי, בקר, יפה מאוד. וואו. שהמשחק הזה איבן לגמרי, אפס כזה כל אחד מהשחקנים. הנה הג'אב לא... אל תפספס את הטק! אומייגאד! עוד אחד! אין עוד אחד. אוקיי, נצליח לחזור למרות שמק... דאמתי את הג'אב. אין פה ג'אב לוק. אני חושב שהוא יכול לעשות לו את אותו שטיק שהוא עשה עם הביצה במשחק הקודם. לגמרי, לגמרי. ולמק יהיה עוד יותר קשה לחזור את זה, גם באחוזים נמוכים. אפילו כאילו כבר עכשיו. הנה, עכשיו עם האבא לג' זה היה מסוכן מאוד למק. אפר, איך מק יוצא מזה? קאונטר נחמד. קיו פאנץ' אחד וזה נגמר, אוי לא, איזה לחץ, איזה לחץ. אומייגאד, זה קטנופיק עם המיניאצ'ור פופ-אוף. 2-0. בשכרות, חברים. כל הכבוד לקטנופיק.
טוב, עוז בחוץ, אבל השיג טופ 8. אבל כן. תוצאה מאוד מכובדת. הביא כאן הופעה מכובדת מאוד. מאוד מאוד מכובדת. טוב, עכשיו אנחנו נראה את